All the right moves, ועכשיו 1:32, ונכנסת לאולפן מיכל גלר, שהיא הבחורה עם כל מהלכים הנכונים לערב הזה. היי מיכל גלר, מה העניינים? שלום, שאני נחשני, מה שלומך? שיגעון, אנחנו נמשיך לקרוא אחת לשנייה בשמות מלאים. כן, זה בעיניי מהמם. זה גם קצת מרגש אותי כשאני עושה את זה. אם אני לא טועה, יכול להיות שאני טועה, כן? אבל כאילו את מכירה את זה שכשאת בתיכון, ויש נגיד כמה מיכל, אז תמיד מתחילים לקרוא לכל המחליות עם אותו שם משפחה. אני אף פעם לא הייתי מיכל, תמיד הייתי מיכל גלר או גלר. זהו. אז אני, אפילו שהייתי השני היחידה, איכשהו תמיד הייתי שני נחשוני. כאילו, כזה הסתדר לאנשים. זה גם קצת חרוז. יכול להיות. אז בואי נמשיך עם זה, יאללה, מיכל גלר, מה קורה היום בערב? לי זה נעים. אבל כשהמיקרופון סגור, אני קוראת לך שנה, או שני, או שון. כן, נעשה את זה גם, נעשה את זה מחר. אחיינית שלי, הקטנה, אין לה חיריק. אז היא עכשיו, והשם חיבה שלי במשפחה זה ניני. אז בגלל שאין לה חיריק, היא קוראת לי ננה. אז הנה, את מוזמנת, יש לך עוד שמות. בסדר, בואי נתקדם. מה עושים היום בערב? אז זהו, הפינה שלנו היום היא בסימן חתיכים מזמרים. מוכנה לזה? בוודאי. זהו, כששלא. נתחיל עם נתן גושן, שילהיט הלילה ב10 את זאפה תל אביב. עברי לידר הוא על ההפקה המוזיקלית, ובתור אחת שהייתה בהופעה של נתן, אני יכולה להבטיח לכם שזה יהיה פשוט מעולה. הוא שר נהדר בלייב, ובכלל הוא פרפורמר חזק מאוד. ואם עברי לידר נתן שם ידו, אז אין לי ספק שזה יצא מעולה. נתן לנתן. ונעבור לשלישיית הבלוז רוק הישראלית, פול טראנק, שמשיקים הערב ב9 את אלבום הבכורה שלהם בברבי תל אביב. בהופעה התארחו בין היתר גם איתי פרל, שזה זה שישר עליו את איתי, לא מתחשב ברגשות יותר מדי, קרן פלס, אוקיי. ודיאנה גולבי, פול טראנק יצאו בקיץ הקרוב לטור בגרמניה, אז נצלו את זה כל עוד הם בתל אביב. בלוז רוק? זה מה שהם עושים? בלוז רוק, כן, זה נשמע לי נורא מגניב ואיכותי שכזה. כן, גם טור בגרמניה, לא כל אחד מוזמן לטור בגרמניה. כל אחד מוזמן לטור בגרמניה. אז זהו, ונסיים בצמד שהיו אצלנו באולפן אתמול, גיא ויעל, כן, כזה, לגמרי. יגיעו הלילה ב10 לזאפה הרצליה, והם מערכים את מרינה מקסימיליאן בלומין, שהיא במקרה גם בת הזוג של גיא. אבל יעל הבטיח לנו שבהופעה אחרת, כן, באפריל משהו. אשתו נעמה גם מופיעה, אז כאילו הם עושים כזה הופעה, זה כמו טבחים. משהו כזה, אז בטוח יעופו שם כמה ניצוצות על הבמה. אני רוצה להגיד לך, שאתמול הם היו פה והם באמת ביצעו לנו פה בלייב, מהרגע להרגע, כאילו די התקלנו אותם, הם עשו ביצוע אקוסטי לטירי אני אוהב, שזה אחד האהובים עליי. יצא ביצוע שאני כל כך התלהבתי ממנו, שכשאנחנו העלינו אותו לדף הפייסבוק שלנו, של רדיו תל אביב, אז אחר כך עוד שמעתי אותו בבית ובאוטו, עוד יצא סך הכל אתמול ששמעתי אותו עוד 3 פעמים אחרי השידור, אז אני באמת מזמינה את המאזינים שלנו להיכנס לעמוד הפייסבוק. תנו לנו בלייק ותהנו מהביצוע הזה. היום העלינו גם... מדהים. היום העלינו גם ביצוע של מוקי, בכלל יש הרבה הפתעות בדף הפייסבוק שלנו, אני אנצל ככה את הבמה ואזמין את כולכם. נצלי את הבמה, ניצלנו את הבמה, ותנו לגיא לנצל את הבמה שלהם היום בערב בזאפה בהרצליה, נכון? נכון. והם ייתנו בראש, אין לי ספק בכלל, הם שני מדהימים והתאהבתי בהם מהשמיעה הראשונה. לגמרי, אני איתך. ובך אני התאהבתי בכלל מהמבט הראשון, וזה אני לא אשכח את הפעם הראשונה שדיברנו גלר. באמת, אנחנו נכבה את המיקרופון ואני אזכיר לך מה אמרת לי. אני זוכרת. את זוכרת? אני זוכרת. באמת? כן. מה את זוכרת? אני לא זוכרת. הבחתי אותך עכשיו. טוב, כדי לסגור את כל ענייני המבוכה הזאת, אנחנו נמשיך עכשיו. מיכל גלר, המון תודה. החכמתי, ועכשיו אני יודעת מה לעשות היום בערב. נשתמע גם מחר, נכון? בטח. יופי. יאללה ביי. ביי.